בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, והבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. זה מעניין הסיפור הזה עם בקטן ותרש. א', הם מדברים תרשית, ומרדכי יודע 70 לשון, אז הוא עולה על הדיבור שלהם. מי הם בקטן ותרש? באופן פשוט, כך לפי אחד הפירושים, הם שני יושבי שער המלך, שני נאמני המלך. אסתר אומרת לאחשוורוש, תשמע, יש לך שני אנשים, אני לא יודעת כמה אתה סומך עליהם. שים את מרדכי. הוא יהיה הנאמן שלך בשער המלך. מרדכי מחליף את בקטן ותרש, וכך, אם אני לא טועה לפי הגרא, הדבר מעלה את חמתם ואת קנאתם, והם חפצים באובדן מרדכי. הם חפצים באובדן מרדכי, אבל גם באובדן אחשוורוש, כי השנאה למרדכי מתורגמת לשנאה לאחשוורוש. המדמי מסביר שזה בכלל פלא גדול. זה בעצמו נס. שני פקידים, כך מסביר המלבים, שפתאום מחליטים לשלוח יד במלך. מאיפה לכם האומץ? מאיפה לכם הגבורה? אבל מסובב הסיבות, הסיבות מסובב שיהיה פה אירוע שירומם את מרדכי ויכתב בספר הזיכרונות שהוא נגד הלוגיקה הפשוטה של פקיד שבחיים לא יעיז לשלוח יד ולהתנקש במלך בעצמו. מיוודע הדבר למרדכי והגיד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. שלח לחמך על פני המים וברוב הימים תמצאנו. לפעמים אדם עושה מעשה טוב ונדמה בעיניו שהמעשה היה כלא היה. נשכח כמת מלב. לפעמים אדם מתעורר לפעול איזושהי פעולה, שהיא פעולת צדק וחסד ויושר, אבל הוא בעצמו ממשיך בחייו. זה כאילו שזרק את המטבע לתוך הבאר הגדולה, והמטבע צולל ונשכח. כך נדמה בעיני בשר. אבל הקדוש ברוך הוא זוכר כל הנשכחות, והוא מלקט את המעשים הטובים של ישראל, מעשה טוב למעשה טוב, והוא יוצר מהם מחרוזת, שרשרת גדולה, שיש בה בכוחה לפעול בעולמות העליונים. המעשה הטוב הזה, בין אם זה של מרדכי, שהוא פועל להציל את המלך, ואולי נגיד יותר מזה, המעשה שבכלל לא מצולם פה, של אסתר, שלא לוקחת את התהילה לעצמה. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. אומרים חז"ל, כל האומר מאמר בשם אומרו ולא תולה את הזכויות בעצמו. כמה שזה קל היה לומר, תשמע אחשוורוש, אתה יודע, אני יודעת איזה משהו שמאוד יסקרן אותך. כמה זה קשה לכבוש את הגאווה, לכבוש את הכבוד ולהעביר רק כצינור, כצינור נקי בשם מרדכי. כמו שאומר יוסף הצדיק, גם הוא מזרע רחל, בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרעה. להיות צינור, לנקות את הרצון שלנו, שלא יהיה מלא בשמרים, אני ואני ואני, שהצינור של הרצון יהיה באמת באמת צינור. רצון אותי הצינור. ואסתר אומרת למלך בשם מרדכי. כל האומר מאמר בשם אורו, מביא גאולה לעולם. המעשים הטובים לא נשכחים מלב. הם לא מושלכים כחלל באדמה. המעשים הטובים מחוללים בעולמות העליונים, נכתבים בספר דברי הימים, לפני המלך, מלך מלכי המלכים. דע מה למעלה ממך, עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, ומגילת אסתר ששם השם נעלם ממנה, כל מעשיך בספר נכתבים, לפני המלך, מלך מלכי המלכים, הגדול, הגיבור והנורא.